שלום חברים, כאן יוני קוסמוני, והיום נלמד קסם ממש מגניב עם אביזרים שלכולם יש בבית, והוא בעצם הקסם הכי עתיק בעולם. יש לי כאן 3 כוסות ו3 פונפונים. אנחנו נעשה איתה משהו ממש מגניב. ניקח פונפון אחד, נשים אותו על תחתית הכוס, נשים עליו 2 כוסות ונקישה אחת. הפונפון חדר דרך הכוס. שימו לב, אנחנו נעלה את זה שלב אחד קדימה. ניקח עוד פונפון והפעם נחדיר אותו מעל 2 כוסות. זה חדר מעל 2 הכוסות. שימו לב, השלב האחרון. אנחנו נשים את הפונפון מעל עוד 2 כוסות. אנחנו נעשה פוק. 1, 2, 3. והפונפון השלישי חדר. בואו נלמד. מה שאתם צריכים לקסם זה בסך הכל 3 כוסות, אבל לא שקופות, שלא יראו מה יש בפנים, ו4 פונפונים, או כל דבר קטן שיכול להיכנס בתוך הכוס. ככה הקסם מתבצע. בהתחלה מסדרים את הכוסות ככה בשורה ואת הפונפונים. אומרים שיש 3 כוסות, ורצוי לעשות ככה עם 2 הכוסות, תראו ששתיהם ריקים, ואז יחשבו שאולי גם השלישי ריק. לא חייב, אבל רצוי. ואז אומרים שיש גם 3 פונפונים. בהתחלה אומרים, אנחנו נעשה משהו מגניב, שמים פונפון אחד על תחתית הכוס, שמים עליו כוס ועוד כוס, נותנים נקישה והפונפון חדר בגלל שהוא היה שם מההתחלה, ועכשיו יש פה באמת פונפון אחד שנשאר. שמים כוס למטה, את הכוס השנייה עוד פעם שמים אותה באמצע, שהפעם יש כבר 2 פונפונים למטה. שימו לב בצורה הבאה, אתם רואים? ככה. אבל חשוב מאוד שלא יראו. זאת אומרת שצריך לשים את זה בטיפה מהירות, לא מהר מדי שלא יהיה חשוד, שלא יראו, בצורה כזאת. ואז מה שאומרים, שמעלים את זה שלב אחד קדימה, שהפעם מחדירים את זה מעל 2 כוסות, אז שמים כוס אחת, את הפונפון מעל התחתית, עוד כוס, נותנים 2 נקישות הפעם, והופ, מחדר מעל 2 הכוסות. שימו לב, עכשיו הפונפון לב הוא יהיה בכוס הראשונה שאתם לוקחים, אז שמים את זה בצורה כזאת, בלי שיראו. 2 כוסות שמים בצד, ואומרים לשלב האחרון, ניקח עוד פעם 2 כוסות, נשים מעל, 3 נקישות הפעם, אפשר גם פוק, ו3 הפונפונים חדרו מהכוסות. דבר חשוב, במהלך הקסם לא לתת לאף אחד לגעת, אלא אם כן, אפשר לתת לו לנקוש עם השרביט, שאגב הוא יכול להיות איזשהו עיפרון או כל דבר שאפשר פשוט לנקוש איתו, או שפשוט אפשר לעשות קליק, לא חייב שרביט, אבל שלא ייגעו בכוסות, שלא יראו את הסוד. שימו סאב, שימו לייק ותפעילו את הפעמון כדי לקבל התראה לכל סרטון חדש שלי. יאללה ביי.